ערב טוב, אנחנו רוצים לעסוק היום בנושא שהוא שייך למצוות הפסח, אבל הוא נושא כללי שנוגע לכל מצוות התורה. הגמרא במסכת פסחים מדף ה' עמוד ב', נביאה ברייתא, תנו רבנן, שבעת ימים שאור לא יימצא בבתיכם. מה תלמוד לומר? ולא כבר נאמר, לא יראה לך, פה בגמרא אצלנו זה כתוב בסדר הפוך, בפסוק כתוב לא יראה לך חמץ ולא יראה לך שאור בכל גבוליך. אז למה צריך גם את הפסוק שאור לא יימצא בבתיכם? לפי שנאמר, לא יראה לך שאור, שלך אתה רואה, אבל אתה רואה של אחרים ושל גבוה, יכול, יתמין, ויקבל פקדונות מן הנוכרי. מהפסוק, לא יראה לך חמץ ולא יראה לך שאור, אני שומע שאסור שהחמץ ייראה, ואסור שהחמץ יהיה שלך. אבל אם הוא יתמין והוא לא ייראה, או יקבל פיקדון של נוכרי, יהיה מותר. תלמוד לומר, לא יימצא. אז הפסוק של שבעת ימים שאור לא יימצא בבתיכם, מלמד א', שגם אם הוא לא נראה, שגם אם החמץ לא נראה, אלא הוא תמון, וב', גם אם הוא לא שלך, אלא קיבלת אותו מן הנוכרי, בפיקדון, גם כן אתה עובר על האיסור. ממשיכה הברייתא, אין לי אלא בנוכרי שלא כיבשתו, ואין שרוי עמך בחצר, נוכרי שכיבשתו ושרוי עמך בחצר מיניים. תלמוד לומר, לא יימצא בבתיכם. הפסקה הזאת בברייתא היא תמועה, כי אם אנחנו אומרים פסוק לא יימצא בבתיכם, מלמד שגם חמץ שנוכרי הוא בכלל האיסור, אז ודאי שאם זה נוכרי שהוא עמך והוא כיבשתו, אז זה יותר יהיה אסור מאשר מי שלא כיבשתו והוא לא עמך. הברייתא פה אומרת כאילו דבר הפוך, הגמרא אחר כך תשאל, כלפי לאיה, מה? זה נאמר בצורה תמוהה. צריך להגיד שהחידוש הוא גם באחד כזה שלא כיבשתו, ולא מצוי ממך בחצר, בכל זאת אסור שיהיה לך פיקדון שלו. טוב, הגמרא שם תתרץ מה שתתרץ, בכל אופן, לענייננו אנחנו ממשיכים בברייתא. והברייתא ממשיכה, אין לי אלא שבבתיכם, בבורות, בשיחים ובמערות, השיחין, צריך לקרוא, בורות, בשיחין ובמערות מיניים, תלמוד לומר, בכל גבוליך. אז יש לנו פסוק אחד שאומר, לא יראה לך חמץ ולא יראה לך שאור, בכל גבוליך. שבו אני שומע שגם אם הוא לא בבית, אלא במקומות בשדה, גם כן עוברים. יש לנו הפסוק שאומר, לא יימצא בבתיכם, שאומר שגם אם הוא לא נראה, שתמנת אותו, וגם אם הוא לא שלך, חייבים עליו. ועדיין אני אומר, אם ממשיכה הברייתא, אולי בכל זאת, אחרי שכבר הסברנו מה מוסיף כל פסוק, עדיין אני אומר, בבתים עובר משום בעל יראה ובעל יימצא ובעל יתמין ובעל יקבל פקדונות מן הנוכרי. בגבולים שלך אתה רואה ואתה רואה של אחרים של גבוה. מניין ליתן את האמור של זה בזה ושל זה בזה? תלמוד לומר, שאור שאור לגזרה שווה. נאמר שאור בבתים, שאור לא יימצא בבתיכם. ונאמר שאור בגבולין, לא יראה לך שאור. מה שאור האמור בבתים עובר משום בל יראה ובל יימצא ובל יתמין ובל יקבל פקדון מן הנוכרים? אף שאור האמור בגבולים עובר משום בל יראה ובל יימצא ובל יתמין ובל יקבל פקדון מן הנוכרים. ומה השאור האמור בגבולים שלך אתה רואה ואתה רואה של אחרים ושל גבוה? השאור האמור בבתים שלך אתה רואה ואתה רואה של אחרים ושל גבוה.
בהמשך הגמרא דנה בסתירה שיש בין יכול לקבל פקדונות מן הנוכרים לבין שלך אתה רואה, אבל אתה רואה של אחרים, ומתרצת עד יקבל עליו אחריות, עד לא קבל עליו אחריות. במבט פשוט יוצא שבעצם המסקנה של הברייתא היא שבין בבתים ובין במקומות אחרים, דהיינו בבורות שכינו מערות בשדה, הדין הוא שעוברים גם על חמץ גלוי וגם על חמץ תמוד, וכן עוברים על חמץ שקיבלת עליו אחריות, חמץ של נוכרי שקיבלת עליו אחריות, ולא עוברים על חמץ של נוכרי שלא קיבלת עליו אחריות. וזה דין זהה גם בבתים וגם במקומות שמחוץ לבית, מפני שיש לנו גזרה שווה, שאור שאור שמשווה אותה. אז לכאורה, בסופו של דבר, הפסוק שלא יראה לך שאור, והפסוק שלא ימצא שאור, שאור לא ימצא בבתיכם, מורים לנו את אותה הוראה. ולכאורה, אם כך, אז אין טעם לדבר פה על שתי מצוות שונות. אז זו אותה המצווה שנאמרת בלשונות שונים. האם זה כך באמת? אנחנו מיד רואים במקור מספר 2 בספר המצוות של הרמב״ם, שהוא חושב שמדובר כן בשתי מצוות שונות. אז נראה את המקור. המצווה המשלימה 200 בלווים, העזרה שעוזרנו שלא ייראה חמץ בכל מושבותינו כל שבעת הימים. והוא אומרו, ולא ייראה לך חמץ ולא ייראה לך שאור בכל גבוליך. ואין אלו שני לווים בשני עניינים, הוא מדבר על חמץ ושאור, כן? שלא יטע אותנו פה. אין אלו שני לווים בשני עניינים, הכוונה לא ייראה לך חמץ ולא ייראה לך שאור, מיד הוא אומר. אלא הם בעניין אחד, ובפירוש אמרו, פתח הכתוב בחמץ וסיים בשאור, למה לך, היינו חמץ, היינו שאור. כלומר, שאין חילוק בין השאור עצמו, הוא הדבר המחומץ. אז יש לנו לאו בתורה שלא יראה לך חמץ או שאור בכל גבוליך. והרמב"ם מוסיף שמי שעבר והניח חמץ ברשותו אינו חייב מלכות, אלא אם לקח חמץ בפסח וקנה הוא שיהיה עושה מעשה. כן? הרי לאו שאין בו מעשה אין לוקים עליו. והרמב"ם סובר שגם בלאו שאין בו מעשה, אם בכל זאת הוא עושה אותו בצורה של מעשה, אז לוקים עליו. זה נושא בפני עצמו, השאלה הזאת. לאו שהוא בדרך כלל בלי מעשה, אם אתה במקרה כן עושה מעשה בצורה מסוימת, האם אתה לוקי עליו או לא, שיטת הרמב״ם שכן. בכל אופן, זה לאו אחד, הלאו שלא יראה. והמצווה הבאה, הרי שאלף, העזרה שהוזרנו, שלא יימצא חמץ ברשותנו, גם אם אינו נראה או אם הוא מופקד. והוא אמרו שבת ימים שאור לא ימצא בבתיכם. העניין של אינו נראה ברור, כן, זה המוטמן. מופקד זה פחות ברור, כי הרי הוא לא מדבר פה על מופקד על ידי נוכרי. החמץ שאנחנו הפקדנו אותו אצל מישהו אחר. זה נושא בפני עצמו שלא ניכנס אליו עכשיו, זה מחלוקת גדולה בראשונים. מה הדין בישראל שהפקיד חמץ אצל נוכרי? או אצל ישראל אחר? האם הוא עובר או לא עובר? האם זה תלוי בשאלה אם קיבל אחריות, הנוכרי קיבל אחריות או לא קיבל אחריות? אז יש פה מה לדון בעריכות, אבל זה לא נוגע לענייננו. מענייננו מה שחשוב עכשיו זה שהוא אומר על הלאו שלא ימצא, שגם אם אינו נראה. והוא אמרו שבעת ימים שאור לא ימצא בבתיכם. וגם זה לוקים עליו בתנאי שיש שם מעשה. כמו שהזכרנו לפי הכללים שנתבררו במסכת שבועות. ובפירוש אמרו במקומות שונים, עובר בבל ייראה ובבל יימצא. כלומר שיש לנו שתי מצוות, בל ייראה ובל יימצא. ובתחילת מסכת פסחים נתבררו דיני שתי המצוות האלה. ושם התבררו העניינים שהזהיר עליהם באומרו ולא ייראה בכל גבוליך, והעניינים שהזהיר עליהם באומרו לא יימצא בבתיכם. ושם נתבאר שכל לאו לומד מן האחר עניין שלא היה בו.
כן? הוא רומז כמובן לברייתא, שאומרת שאין לי אלא בבתיכם, בבורות שכין ומערות מניין, תלמוד אומר בכל גבוליך, ועדיין אני אומר שבבתים הוא עובר משום בעל יתמין, אבל בגבולים לא, אז יש גזירה שווה שאור שאור, שבסופו של דבר, בין בבתים, בין בגבולים, הוא עובר גם על חמץ תמון, וגם על פיקדון שהוא קיבל מן הנוכרי וקיבל עליו אחריות. כלומר שדינם שווה. אז הרמב"ם אומר שהגמרא אומנם חילקה, הסבירה את הדברים שהזהיר עליהם באומרו לא ייראה, והעניינים שהזהיר עליהם באומרו לא יימצא, שהם עניינים שונים, אבל נתבהר שם שכל לב לומד מן האחר עניין שלא היה בו. ושהמקיים חמץ זה פסח עובר בשני לבים, על בל ייראה ועל בל יימצא. אז הרמב״ם לכאורה אומר לנו שלמרות שבסופו של דבר לדינה אין הבדל בין בל ייראה לבל יימצא, בכל זאת זה שתי מצוות. והדבר הזה הוא תמוה. יש אריכות גדולה בשורשים של הרמב״ם לספר המצוות, בשורש התשיעי, שבו הוא אומר בפירוש שאם מצווה נכפלת בתורה כמה פעמים, אפילו בלשון שונה, אם התוכן הוא אותו תוכן, אז אין פה שתי מצוות, לא מונים אותם כשתי מצוות. ודאי שלא לוקים שתי מלכויות. אז את הבעיה הזאת הם מעוררים כולם, ואנחנו נראה קודם כל, לפני שנראה את את הניסיון לפתור אותה, את הלשון של הרמב״ם בהלכה, שמחזקת את הבעיה. הלשון בהלכות חמץ ומצה פרק א' במקום מספר 3, בהלכה ב', החמץ בפסח אסור בהניה, שנאמר ולא יאכל חמץ, לא יהיה בו יותר אכילה. והמניח חמץ ברשותו בפסח, אף על פי שלא אכלו, עובר בשני לבים. שנאמר לא יראה לך שאור בכל גבוליך, ונאמר שאור לא יימצא בבתיכם. ואיסור החמץ ואיסור השאור שבו מחמצים אחד הוא. הוא אומר בפירוש שהוא עובר בשני לבים, והוא גם מונה אותם בראש ההלכות, שיש לב שלא ייראה ויש לב שלא יימצא. בהלכה ג' הוא רק מוסיף את העניין של לב שאין בו מעשה, שאינו לוקה משום לא ייראה ולא יימצא, אלא אם כן קנה חמץ, ולא אם הוא הניח בלי לעשות מעשה. אבל אחר כך שוב בפרק ד' בהלכה א', שוב הרמב״ם מתייחס לשני הלבים ואומר כך, כתוב להלכות שלהם, כתוב בתורה לא ייראה לך חמץ, יכול אם תמן אותו או יפקיד אותו ביד גויים, לא יהיה עובר עליו. תלמוד לומר, שאור לא יימצא בבתיכם, אפילו יתמינו או יפקידו. שמים לב יפקידו ביד גויים, איך זה נכלל בלשון של יימצא בבתיכם? לכאורה זה, אם הוא יפקידו ביד גויים, אז זה לא בביתו. זה, אמרתי שזה נושא שלא ניכנס אליו. הנושא הזה של היפקידו. הרמב״ם מכניס פה את העניין של יפקידו, שגם המקור שלו לא ברור, וגם יש פה הרבה מה לדון, אבל זה לא מעניין לנו כרגע. אבל יתמינו, כן? לא יימצא בבתיכם, אפילו יתמינו. יכול, לא יהיה עובר, אלא אם כן היה יחמץ בביתו, אבל אם היה רחוק מביתו, בשדה או בעיר אחרת, לא יהיה עובר. תלמוד לומר, בכל גבוליך, בכל רשותו. יכול, יהיה חייב לבאר מרשותו חמץ של גוי או של הקדש, תלמוד לומר, לא יראה לך. שלך יהיה אתה רואה, אבל אתה רואה של אחרים ושל גבוה. הלמדת שחמץ של ישראל, אם יניחו ברשותו, אפילו תמון, אפילו בעיר אחרת, אפילו מפקד ביד גויים, הרי זה עובר משום לא ייראה ולא יימצא. וחמץ של הקדש או של גוי שהיה אצל ישראל, אפילו היה אמו בבית, הרי זה מותר, מפני שאינו שלו, כלומר אם הוא לא קיבל עליו אחריות. טוב, אז גם כאן לכאורה, הוא אומר שבאמת שתי
המצוות האלה אומרות בפועל אותו דבר, שגם אם זה בבית וגם אם זה לא בבית ואכול גבולך, עוברים הלא יראה ולא יימצא, אפילו בתמון. אומר הכסף משנה, מקור מספר 7, על פרק א' הלכה ג', קצת קשה להבין את הלשון של הכסף משנה, כי הוא מתייחס פה לפירוש הראם, רבי אליהו מזרחי, על הסמג. באמת הייתי צריך להביא את, לצלם את זה ולהראות את זה, אבל אני מיד אקרא לכם את זה מתוך הפירוש הראם על הסמג. הכסף משנה מתחיל ככה, כתב ראם, ויש לתמוע, דעה בשורש ת' נראה שאין לוקים. מה מדובר? הסמג, הסמג בלא תעשה עין זין ועין חט, כותב, המניח חמץ ברשותו בפסח, אף על פי שלא אכל, עובר בשני לאווים, שנאמר לא יראה לך שעור בכל גבוליך, ונאמר שעור למצא בבתיכם, ואיסור החמץ עצמו והשעור שבו מחמיצים אחד הוא, אינו עובר משום בל יראה ובל ימצא ללקוט עליהם, אלא אם כן קנה חמץ בפסח או חמצו, כדי שיעשה בו מעשה, אבל אם היה לו חמץ קודם ולא ביראו, הכל כדברי הרמב״ם. זה הלשון של הסמג. והפירוש של רבי אליהו על הסמג, רבי אליהו מזרחי, מופיע בסוף הספר, אז הוא כותב כך, אינו עובר משום בל יראה ובל ימצא ללקוט עליהם, אלא אם כן קנה חמץ. וכן כתב הרב רבינו משה בר מימון ז"ל, ויש לתמוע, דעה בשורש התשיעי מספר המצוות של הרב רבינו משה בר מימון, נראה דאין לוקים שתי מלכויות, ולא מונים שני לאווים, אלא כשהם משתי שמות. אבל כששני הלאווים הן מעניין אחד, אף על פי שיש להם שמות מתחלפים, כמו לא תעולל אם לא תפאר, אינו לוקה על שניהם, ואינם נמנים לשני לאווים. אף על פי שהעובר בהם עובר בשני לאווים. כלומר, יש מצוות בתורה שכתובות כמה פעמים, אז אומרים על זה עבר על שני לאווים, אבל לא שזה שתי מצוות שונות, ושיש שתי מלכויות, עבר על שני לאווים, כי בתורה זה כתוב פעמיים, אבל זה לא נקרא שהם באמת שתי מצוות שונות. ואם כן, גבי בל יראה ובל ימצא, העניין שניהם אחד הוא, כדי משמע מפרק רביעי בהלכות חמץ ומצא, שהחמץ של ישראל עם מניחו ברשתו אפילו תמון וכו', עובר משום בל יראה ובל ימצא. זה משמע, זה פירוש לא יראה, אינו שלא יראה לעיניים, אלא שלא יהיה נראה לעולם, דיינו שלא יהיה נמצא בעולם. והמה אלוקים על שניהם, הוא מונה אותם גם כן לשני לאווים, לא נתברר לי הטעם. כך כתב רבי אליהו מזרחי על הסמג, וזה מה שהכסף משנה מצטט. אז הכסף משנה אומר, הוא אפילו לא מזכיר שזה הראם בפירושו על הסמג, כאילו זה היה דבר כל כך מפורסם, הפירוש של הראם, רבי אליהו מזרחי סך הכל היה לא הרבה שנים לפני הכסף משנה. הוא היה ראש הרבנים בטורקיה, והכסף משנה הגיע מספרד, גירוש ספרד, לשם, קודם לבלקן, אחר כך לטורקיה, והוא, רבי אליהו מזרחי היה כמה שנים לפניו, רק היה הרב הראשי של טורקיה. זה היה כנראה שהוא היה מפורסם מאוד, הפירוש שלו לסמג. אז הוא כתב ראם, יש לתמוע, אנחנו במקור מספר 7, דעה בשורש שנראה שאין לה אלוקים וכו'. ובאמת כי יש ליישב זה. כי ליישב זה היה אפשר לפרש דאינו לוקה אלא אחת. אף על פי שהזכיר שני הלאווים. וכן היה אפשר לפרש הסמג. כי אף על פי שהוסיף ללקוט עליהם, היינו, לפי שהתחיל, אינו עובר ולא התחיל אינו לוקה. כלומר, מה שאומר ללקוט עליהם, זה לא הכוונה של לוקים על כל אחד ואחד, אלא באמת לוקה אחת, אבל מכל מקום, הקטי קשה, איך מנעם בשני לאווים. בסדר, אתה אומר, לא, הרמב״ם לא התכוון של לוקים שתיים, אבל הוא בכל אופן מנע את זה בשני לאווים.
ואני רואה בעיניי, זה לא יראה לו משמע אלא כשהוא נראה לעיניים דווקא. וכן משמע בספר המצוות מצווה ריש ומצווה ריש א'. ומה שאמר בפרק ד' עובר משום בל יראה ובל ימצא, לאו לממרא דבכל אחד מהנזכרים לאל עובר בשניהם. אלא איך דשייך תרווי הוא עובר בשניהם. לכל איך הדבר הלא יראה, עבר נעמי הלא ימצא. אבל בתמון לא עבר אלא הלא ימצא. ועל דרך זה יש לפרש גם הברייתא השנויה במסכת בפרק כמה דפסחים, שממנה למד הרמב"ם דינים הללו הנזכרים בפרק ד'. מה אומר לנו פה הכסף משנה? הוא אומר שאני חושב להסביר את הרמב"ם, שבאמת שני הלאווים לא אומרים אותו הדבר. דהיינו, לא יראה זה רק כאשר החמץ נראה. לא כשהוא תמון. לא ימצא, זה גם כשהוא תמון. כמובן, גם כשהוא תמון וגם כשהוא לא תמון, אז הוא נמצא. אז יש לנו פה לב אחד שהוא מצומצם, זה הלב של לא יראה, שזה רק כאשר החמץ נראה, לא כשהוא תמון. ולב אחר שהוא יותר רחב. הוא כולל גם את המקרה שהוא נראה וגם את המקרה שהוא לא נראה. במצב כזה, כן מונים שני לאווים שונים. כאשר יש לנו שני לאווים שאחד מכיל רק מספר מצומצם של דברים, והשני מכיל עוד משהו, אז זה כן שני לאווים. הם לא אומרים אותו הדבר. בואו נראה עכשיו את הדברים בתוך ספר המצוות בשורש התשיעי. כי אלה באמת דברים שהם מאוד מאוד יסודיים, צריך להכיר את הנושא הזה. ואחר כך נראה איך מקשים בעצם על הכסף משנה, ומה אפשר לתרץ, תירוץ רחב, תירוץ מרווח. אז ככה, הרמב"ם אומר במקור הרביעי, הוא קודם מתחיל בזה שכל המצוות בתורה הם אחד מארבעה סוגים, או משהו שהוא מעשה, או משהו שהוא דיבור, או משהו שהוא אמונה, או מידה, מידה טובה. זה מידה טובה או מידה רעה, כן? אז כל המצוות התורה הם בארבעה עניינים שונים. זהו, מקדים את זה בתור הקדמה כללית. ועכשיו הוא אומר כך, אם הושגו עניינים אלו, הרי ראוי למנות את העניינים שמצווים או מוזרים עליהם. בין שאלה מעשה, או דיבור, או דעה, או מידה. ואין להביט לריבוי הציוויים שבאו באותו העניין, אם המדובר בעשה, או לריבוי העזרות שבאו בעניינו, אם מדובר בלב, כי כולם לחיזוק בלבד. לפי שפעמים יבוא באותו עניין עצמו, לב אחרי לב לחיזוק. וכן יבוא בו ציווי אחר ציווי לחיזוק. אלא אם כן, תמצא מאמר חכמים בחילוק העניינים, ויבהרו לך המפרשים שכל לאו מאלו או כל עשה כולל עניין שלא כעניין שכולל עליו או עשה האחר. אז, הרי אז ראוי למנותו בלי ספק. כי אז לא נשאר לחיזוק, אלא בא לתוספת עניין. אף על פי שנראה מן הכתוב לכאורה שהם בעניין אחד. לפי שלא נבקש מוצא ונאמר שאיזה פסוק נכפל לחיזוק ואינו לתוספת עניין, אלא כשאין לנו על כך דברי המפרשים נושא הקבלה. אבל אם נמצא קבלה שהציווי הזה או עליו הזה כולל עניין פלוני, והציווי החוזר ונכפל כולל עניין אחר, הרי זה הנכון והאמת, שלא נכפל פסוק אלא לעניין, ואז ראוי למנות את זה בפני עצמו ואת זה בפני עצמו. אבל אם אין עניין נוסף, הרי תחליט הכפל לחיזוק. אז הרמב"ם אומר דבר פשוט. אם יש לנו בתורה מצווה שחוזרת כמה פעמים, בין אם זה באותה לשון או לא באותה לשון, הוא אחר כך אומר בפירוש שזה לא משנה באיזה לשון, זה משנה מה התוכן. הוא בסוף המקור הזה, סוף מהמקור הארבע, הוא אומר, וגם לא יתאחה שעליו נכבל בביטויים שונים. כגון, אמרו יתעלה בחרמך לא תעולל, ושכחת עומר בשדה לא תשוב לקחתו, ואומרו, כי תחבוט זה איתך לא תפאר אחריך.
לפי שאין אלו שני לאווים, אלא זו עזרה אחת על עניין אחד, והוא שלא ייקח מה ששכח מן התבואה הפירות בעת אסיפתם. מה זה לא תפאר? זה לא לחזור לקחת את מה ששכחת. זה שהוא מזכיר פה את לא תעולל, זה בעיה בפני עצמה, לא ניכנס לזה עכשיו, לכאורה עוללות זה דין אחר, זה לא הדין של שכחה, בכלל משהו אחר. אבל זה לא מעניין כרגע. הוא אומר שלא תפאר ולא תשוב לקחתו של שכחה, זה אותו לאו, למרות שזה כתוב במילים שונות. אז מה הכלל שרמה אומר לנו כאן? אם יש לנו מצווה שחוזרת כמה פעמים בתורה ולא מוסיפה בעניין שום דבר, שזה באותו תוכן, אז לא מונים את זה בשני לאווים, זה לא שני לאווים. והוא מביא דוגמאות שחזל אומרים על כל מיני מצוות, שמי שלא מניח תפילין עובר בשמונה עשה, מי שכהן שלא עולה לדוכן עובר בשלושה עשה, המענה את הגר עובר בשלושה לאווים. זה לא שיש באמת שלושה לאווים שונים, שכל אחד יש לו תוכן אחר, אלא זה כתוב בתורה שלוש פעמים. כתוב בתורה שלוש פעמים, אז החזל אומרים, הוא עובר בשלושה לאווים. אבל באמת זה מצווה אחת. לא מונים יותר מאשר מצווה אחת. וכמובן שלא לוקים יותר ממלכות אחת, אם זה מדובר על לאו שלוקים עליו. אם כן, מה שהראם שאל, הקשה, זה שלכאורה, מדברי הרמב״ם בעצמו, בספר המצוות ובהלכות, עולה שבסופו של דבר לא ייראה לך ולא יימצא, זה אותו תוכן. למה זה אותו תוכן? כי גם אם הוא תמון עובר על לא ייראה, איך אני יודע את זה? כי הגמרא אמרה שיש גזירה שווה בין לא יימצא שעור בתיכם ושעור לא יימצא בכל גבוליך, שמשווה אותם גם לעניין תמון, שגם בכל גבוליך, אם הוא מתמין, אז הוא עובר. אז אם כן, יוצא שזו אותה מצווה בלשון שונה, אז למה מונים אותה כשתי מצוות? ודאי שלא לוקים פעמיים. הכסף מישנה אומר שאפשר להבין אחרת את הרמב״ם. שבאמת לא ייראה זה רק כאשר החמץ נראה. ולא יימצא הוא אפילו כשהוא תמון. אז מה פירוש הגמרא שאומרת שיש גזירה שווה ביניהם? אם נדייקים בגמרא רואים שהגזירה שווה היא בין הבתים לגבולים, לא בין לא ייראה ללא יימצא. הגזירה שווה היא שפה כתוב שעור לא יימצא בבתיכם, ופה כתוב לא ייראה לך שעור בכל גבוליך. הגזרה שווה היא שעור שעור, שמה? נאמר שעור בבתים, שעור לא יימצא בתיכם, ונאמר שעור בגבולים, לא ייראה לך שעור. מה שעור האמור בבתים עובר משום בל ייראה ובל יימצא ובל יתמין ובל יקבל? אף שעור האמור בגבולים עובר משום בל ייראה ובל יימצא ובל יתמין ובל יקבל. מה פירוש? שמה שאסור בבתים, אסור גם בגבולים. מה שמותר בגבולים מותר גם בבתים. מה מותר בגבולים? לך ולא של אחרים. מה שאסור בבתים, מה אסור בבתים? אפילו תמון. אבל לא כתוב שעוברים גם על בל ייראה וגם על בל יימצא בכל מקרה. הגזרה שווה היא שמה שאסור בבתים אסור גם בגבולים. למרות שבגבולים לא כתוב בתים, לא כתוב לא יימצא, כתוב לא ייראה. אבל יש לי גזרה שווה בין הבית לגבולים. דהיינו שגם בגבולים יהיה לאו שלא יימצא. מתי? אפילו יתמין. אפילו יתמין יהיה לאו שלא יימצא. גם בבתים יהיה לאו שלא ייראה. מתי? כאשר החמץ נראה. זה מה שהכסף משנה מתרץ. הכסף משנה אומר שבאמת זה שתי מצוות שונות. אחת זאת מצווה פרטית שאומרת רק חמץ שרואים אותו. זאת המצווה שלא ייראה לך. השנייה היא מצווה שכוללת יותר, זה המצווה שלא יימצא, שעור לא יימצא בבתיכם, שזה גם אם רואים וגם לא רואים. אם אדם השאיר חמץ שרואים אותו, עבר על שתי המצוות, גם הלא ייראה וגם הלא יימצא. אם הוא תמן, עבר רק על המצווה שלא יימצא, הוא לא עבר הלא ייראה, כי זה חמץ שלא רואים אותו.
וזה נכון בין בבתים ובין בגבולים. הגזרה שווה היא בין הבתים לגבולים. לא בין שתי הלאווים. לא שהלאו הזה הוא קיים גם כאן והלאו הזה קיים גם כאן והיינו אח. לא, לא היינו אח. לא ייראה זה לא ייראה. לא ימצא זה אפילו שזה לא נראה. והגזרה שווה אומרת שהדין נכון גם בבתים וגם בגבולים. בבתים יהיה חייב על לא ייראה אם הוא... אם הוא משאיר חמץ גלוי, ויהיה חייב גם משום לא ימצא וגם משום לא יראה, אבל אם הוא יתמון, הוא יהיה חייב רק משום לא ימצא, וכך גם בגבולים. אם הוא ישאיר חמץ גלוי, יהיה חייב גם משום לא יראה וגם לא ימצא, ישאיר חמץ תמון, רק משום לא ימצא. זה הכל. הבעיה היא שהלשון של הרמב״ם, הלשון של הרמב״ם לא חלקה, הלשון של הרמב״ם לא תומכת בהסבר הזה. כי אם אנחנו... קוראים עוד פעם את הלשון במצווה ראש א', אז הרמב"ם אומר, העזרה שהוזרנו שלא ימצא חמץ ברשותנו, גם אם אינו נראה או אם הוא מופקד, וזה הלאו שלא ימצא. והוא מסיים, בתחילת מסכת פסחים נתבררו דיני שתי המצוות האלה, ושם נתבררו עניינים שהזהיר עליהם באומרו לא ייראה לך בכל גבוליך, והעניינים שהזהיר עליהם באומרו לא ימצא בבתיכם. כלומר מה? שבלא ימצא זה אפילו תמון, בלא ייראה זה אפילו שזה רק שזה חמץ שלך, ושם נתבאר שכל לאו לומד מן האחר עניין שלא היה בו. אז לכאורה הלשון הזאת של כל לאו לומד מן האחר עניין שלא היה בו, והמקיים חמץ בפסח עובר בשני לאווים, לכאורה אומרת את מה שהראם חשב. שבאמת תמיד עוברים על שני הלאווים, והשני הלאווים האלה בסופו של דבר אומרים אותו דבר. ככה משמע קצת בלשון, אבל אין מה לעשות. הכסף משנה קצת נדחק, והוא אומר שאין הכוונה לזה, אין הכוונה ששני הלאווים אומרים אותו דבר, אלא שהתבהר שכל לאו לומד מהאחר עניין שלא היה בו, דהיינו, הפסוק שלא ימצא בבתיכם לומד מי לא ייראה לך, שאם זה חמץ של נוכרי אין, לא עוברים עליו. הפסוק שלא ייראה לך לומד מי לא ימצא בבתיכם, שגם אם הוא יתמון יעבור, אבל לא אומר שהשני הלאווים הפכו להיות אותו דבר. שני המקומות הפכו להיות אותו דבר. הבתים והגבולים אותו דבר. שיש בשניהם לאו של בעל ייראה ושבעל ימצא, כל אחד לפי עניינו. אם זה יהיה גלוי, אז זה יהיה, יעבור על שניהם. אם זה יהיה תמון, יעבור רק על לא ימצא. אבל, מעלה, בעל אבן האזל. אבן האזל, מקור מספר 8, הוא מעלה קושייה לכאורה גדולה, על ההסבר הזה של הכסף משנה. חוץ מאשר העניין של הדוחק בלשון. אז נראה את מקור מספר 8. אבן עזל הוא חי פה בירושלים לפני לא הרבה זמן. היה ראש ישיבת עץ חיים. רבי יששכר זלמן מלצר. מה שכתב הרמב״ם, המניח חמץ ברשותו עובר בשני לאווים. משום לא ייראה ולא יימצא. יקשה הכסף משנה. דעה הרמב״ם כתב בספר המצוות שורש ת' לשני לאווים מעניין אחד אינם נמנים אלא אחד, וכן אין לוקים אלא על אחד. וכתב על זה הכסף משנה, זה לא ייראה משמע אלא בנראה לעיניים, אבל על תמון אינו עובר ובל ייראה. ומה שכתב הרמב״ם עובר לא ייראה ולא ימצא, היינו זה בעינו תמון עובר על שניהם, אבל בתמון אינו עובר אלא לא ימצא. אכן באמת, בלשון הרמב״ם, בפרק ד' שם, מוכח לעדיה דגם על תמון עובר על שניהם, ועוד, הרמב״ם מצוות לא תעשה ריש וריש א', שהביא הכסף משנה שכן משמע שם, כתב לעדיה להיפוך, זה מתחילה כתב על תמון עובר ולא ימצא, ואחר כך כתב בפסחים מבואר שעוברים על האמור של זה בזה. אז ראינו את הדוחק בלשון, ראינו. מה עושה אבן העזל? הוא אומר, על כן נראה, זה באמת עובר על שניהם. ומכל מקום לא קשה. וכיוון דהרמב״ם כתב לעדיה בשורש תשע, דהכי דבלה בשני יש תוספת עניין,
חשיבי שני לאווים, והחנמי יש תוספת עניין בלבד לא יימצא. מהו התוספת? כן, שאפילו תמוד. ואף דאחר כך למדים לא ייראה מלא יימצא, אבל על כל פנים לבד לא יימצא, הוא לב של מלכות ולא לתוספת הזרה, כמו שכתב הרמב״ם. מה פירוש המילים האלה? אני לא כך קולט כרגע. בכל אופן, נדלג קצת על השורות הבאות, ונגיע לסוף. בסוף הוא אומר, אמנם הרמב״ם בפרק י"ט מלכות סנהדרין על 1-ד, מנה רק לב אחד למקיים חמץ בפסח וצריך עיון. אני מסכם מה הוא אומר. הוא אומר באמת, באמת, אין הבדל בפועל בין לא יראה ללא יימצא. למה הרמב״ם מונה אותם בתור שתי מצוות? כי במקור של המצווה הן באמת שונות. פה כתוב לא יראה, זה רק כשרואים. פה כתוב לא יימצא אפילו שמתמין. זה שאחר כך הם לומדים אחד מהשני, ואנחנו אומרים שמי שישאיר חמץ עובר על שניהם, מפני שהם לומדים אחד מהשני, ובאמת אין הבדל בפועל, זה לא סיבה לא למנות אותם בתור שתי מצוות. צריך למנות אותם בתור שתי מצוות, ולוקים שתי מלכויות. כלומר, הוא מחדש דבר מאוד קיצוני. הוא אומר ככה, באמת, בסופו של דבר יש פה שתי מצוות שאומרות אותו דבר. מי שמשאיר חמץ בפסח עובר, בין אם הוא תמון, בין אם הוא גלוי, עובר בשני הלאווים, שלא יראה ולא יימצא. אבל כיוון שהדבר הזה שהוא עובר בשני הלאווים, זה תוצאה של זה שלמדנו בגזרה שווה והשווינו אותם, אז זה נשאר שני הלאווים. זה נשאר שני לאווים, כי לפני הגזרה שווה, זה באמת היו שני דברים שונים. הגזרה שווה באה והשוותה אותם, זה נשאר שני לאווים, ולכן צריך ללקוט עליהם פעמיים, לכן הרמב״ם מונה אותם כשני לאווים, כי צריך ללקוט פעמיים, זה מי שיעשה מעשה, כן, שיקנה חמץ לפסח, וישאיר אותו בבית, בין אם הוא גלוי, בין אם הוא תמון, לוקה משום בעל יראה ומשום בעל יימצא. אז הוא מקשה על עצמו קושיה עצומה. מה הקושיה עצומה? שהרמב״ם ב... הלכות סנהדרין מונה את כל המלכויות, הוא מונה את כל האנשים של בית דין, כל המיתות בית דין, כל המלכויות, ושם במקור מספר 5 ציטטנו רק את המספר צד יתת, הוא מונה שם את כל המקרים שבהם בן אדם לוקה, והמקרה הצד יתת הוא המקיים חמץ בפסח ברשותו, כגון שחימץ עיסתו, והוא לא כותב שיש שתי מלכויות. הוא מונה שם את כל המלכויות, וכותב על מי שעושה מעשה של בל יראה בפסח, שהוא לוקה מלכות אחת. אז זה סותר את מה שאמר אבן האזל. אבן האזל אומר שלמה הוא מונה את זה כשני לאווים, למרות שזה אומר אותו דבר. נפקמינה לעניין שלוקף שתי מלכויות. שני לאווים שונים, לוקים עליהם שתי מלכויות. אבל הרמב״ם אומר בהלכות סנהדרין שלא לוקים שתי מלכויות על מי שמשאיר חמץ בפסח. מי שמשאיר בפועל, במעשה. צריך עיון. אז יש פה דבר שנעלם מעיניו של אבן האזל, והוא דבר מאוד פשוט ויסודי, שמופיע בספר המצוות במצווה קע"ט, בלא תעשה קע"ט, שבו הרמב״ם אומר דבר כזה. יש לנו מצוות שאחת כוללת יותר מהשנייה, אז כפי שהוא השריש בשורש התשיעי, מונים אותם כשתי מצוות. אם יש מצווה אחת שאומרת ש... דבר א' ב' ג' הוא אסור בלב. מצווה שנייה שאומרת דבר א' ב' ג' ד' אסור בלב, אז זה שתי מצוות שונות. אחת זה מצווה מצומצמת, אחת זה מצווה שמרחיבה לעוד מקרים, ולכן הן שתי מצוות שונות. אבל לגבי מלכות, הרמב"ם אומר שמי שיעשה
את הדבר המורחב לא ילכה שתיים. למרות שלכאורה, יש פה שתי מצוות, שהוא עבר על שתי מצוות, הוא עבר על המצווה המצומצמת, והוא עבר על המצווה המורחבת. אם הוא עשה את הדבר, אני אמרתי את המורחב, טעיתי. אם הוא עשה את הדבר המצומצם, הוא לא ילכה שתיים. לכאורה, הוא עבר על שתי מצוות, אחת זה המצומצם, השנייה זה הרחב שכולל גם את המצומצם, כלומר הוא עבר על שתי מצוות שונות, שנמנות כשתי מצוות, לכאורה צריך ללכות שתי מלכויות. אחת על המצווה שיש בה רק את קצת פרטים, ואחת על המצווה שיש בה עוד פרטים, אבל כולל גם את הפרטים של הראשונה. אז מי שעבר על הפרטים של הראשונה, עבר על שתי מצוות. אומר הרמב״ם, לא, הוא לא ילכה שתיים. למה? למה הוא לא ילכה שתיים? מפני שלגבי הפרטים של המצווה המצומצמת, מה שנוסף במצווה השנייה זה בעצם כפל העניין פעמיים. נכון ששם נוספו עוד דברים. אז הדברים שנוספו שם, ודאי שלוקים עליהם. בפני עצמם, כי הם שייכים למצווה שיש בה דברים נוספים. אבל הדברים שקיימים גם במצווה הראשונה, לא ילכו עליהם שתיים. כי לגבי הדברים שנמצאים במצווה המצומצמת, זה שזה חוזר גם במצווה המורחבת, זה כמו שכתוב אותו לאו פעמיים. לגבי המלכות, זה יהיה רק מלכות אחת. הרמב"ם אומר את זה שם בצורה מאוד ברורה ומפורשת, וזה עונה חד משמעית על הקושיה של האבן האזל. תראו, בספר המצוות, לא תעשה קופה אינטט, מקור מספר 6. הדבר הנכון שלא תסתפק בו ולא תשתבש הוא, שהאוכל בעל חיים, שהוא בעצמו שרץ העוף, ושרץ המים, ושרץ הארץ, לוקה שלוש בלבד. אחת משום שרץ העוף, שנתבהר בו עליו, אחת משום שרץ הארץ, שגם בו נתבהר עליו, כלומר יש לב נפרד לשרץ העוף, לב נפרד לשרץ הארץ, ואחת משום אל תשקצו את נפשותיכם, שגם שרץ המים נאסר בכלל כל שרץ. והוא אומרו, אל תשקצו את נפשותיכם בכל השרץ השורץ. אז עוד פעם, יש לנו לב מיוחד לשרץ העוף, לב מיוחד לשרץ הארץ, ויש לב שלישי שהוא כולל את כל השרצים, דיינו גם שרץ העוף, גם שרץ הארץ, ומוסיף גם שרץ המים. זה הלב הכללי שהוא כולל כל השרצים, כולל שרץ המים, שאין לו לב בפני עצמו. ואם אכל שרץ הארץ בלבד, לוקח אחת משום שרץ הארץ. הרי שרץ הארץ מופיע בשני המקומות, גם בפרטי, גם בכללי. לא, הוא לוקח רק אחת. וכך גם על שרץ העוף. אחת משום שרץ העוף. וכך על שרץ המים לבדו. אחת משום אל תשקצו את נפשותיכם בכל השרץ השורץ. כלומר, שרץ המים גם כן לוקים עליו בגלל הכללי שכולל גם אותו. אבל שרץ הארץ או שרץ העוף, שיש להם לב בפני עצמם והם גם בכללי, לא לוקים עליהם שתיים, לוקים עליהם אחת. למה? לפי שאפילו באו לנו אלף לבים מפורשים כולם בשרץ הארץ, אינו לוקה עליהם אלא מלכות אחת. לפי שכולם נכפלו בעניין אחד בעצמו. ואפילו אמר שרץ הארץ לא תאכלו, שרץ הארץ לא תאכל אלף פעמים, לא התחייב עליו אלא מלכות אחת. אבל במקרה שהרמב"ם מדבר עליו, אז זה לא חוזר פעמיים אותו דבר. המצווה השנייה היא כוללת יותר, היא כוללת את כל השרצים, כולל שרץ המים. אבל לגבי שרץ הארץ או שרץ העוף, זה נקרא שהוא חזר פעם שנייה. זה מובן? יש לנו מצווה אחת מצומצמת, מצווה אחת שכוללת את המצומצמת פלוס עוד משהו. אז אומר הרמב״ם, על המצומצם לוקים רק אחת. זה שהוא מופיע עוד פעם במצווה שכוללת עוד משהו, זה לגבי הדבר הזה שהיה במצומצם, זה לא משנה, זה כאילו חזרו פעמיים על אותו עליו. שחור על גבי לבן, הרמב"ם אומר את זה. כלומר, נחזור עכשיו לענייננו. מה אמר הכסף משנה? שאם אדם השאיר, קנה חמץ גלוי, אז הוא גם עובר על
בעל ימצא וגם על בעל יראה. אם הוא קנה חמץ והתמין אותו, הוא עובר רק על בעל ימצא, כי החמץ לא נראה. למה לא לוקים פעמיים? מפני שלגבי התמון, זה שיש גם לב של בעל יראה וגם לב של תמון, זה אותו דבר פעמיים לגבי התמון. אין פה משהו נוסף. אם הוא יקנה וישיר גלוי, אז הוא עובר על הלב של בעל יראה. בעל יראה, יש לו לב בפני עצמו. אבל להתחייב גם משום בעל יראה וגם משום בעל ימצא, בשום אופן לא. כי ממה נפשך? אם זה הגלוי שהוא גם מצוי, אז זה נכתב פעמיים אותו דבר לגביו. אם זה המצוי שהוא תמון, ודאי שהוא רק לוקה אחת. אין מצב שילקה שתיים. על התמון הוא לוקה רק משום בעל ימצא. על הגלוי הוא עובר גם משום בעל יראה וגם משום בעל ימצא, אבל הוא לוקה רק אחת. כי לגבי הגלוי זה נאמר פעמיים, אותו דבר. אני מקווה שהדברים ברורים. אז פירוש הדבר ככה, שמה שאבן עזר רצה להגיד, והיה קשה לו, שלפי דבריו, שיש פה שתי מצוות שונות, אז צריך ללקוט עליהם פעמיים, והרמב"ם אומר שלא לוקים גם על בעל יראה וגם על בעל ימצא. את זה אפשר להסביר היטב גם לפי ההסבר של הכסף משנה. גם לפי ההסבר של הכסף משנה, שזה שתי מצוות שונות באמת, במה הן שונות? שאחת היא מצומצמת ואחת מוסיפה עוד משהו, דהיינו שהבעל ימצא הוא מצומצם רק הבעל יראה הוא מצומצם רק למה שרואים, הבעל ימצא כולל גם מה שרואים גם מה שלא רואים, אבל מי שישאיר במעשה חמץ גלוי, לא ילקה פעמיים. הוא לא ילקה פעמיים, מדוע? מפני המצווה של לא ימצא שכוללת גם גלוי וגם לא גלוי, בשביל הגלוי זה חזרה על אותו דבר. אם הוא יתמון, ודאי שלא ילקה פעמיים, כי הוא עובר רק על בעל ימצא. אז ההסבר של הכסף משנה מסתדר מצוין עם הפסק של הרמב״ם בהלכות סנהדרין שלוקים רק אחת. אבן עזר שרצה להגיד שבסופו של דבר שתי המצוות האלה אומרות אותו דבר בגלל הגזרה שווה. ולמה מונים אותם כשתיים? כי לוקים שתיים? זה לא נכון שלוקים שתיים. זה פשוט לא נכון. הרמב״ם מפורש אומר לא, שלא לוקים שתיים. כלומר, בהלכות סנהדרין. אז ממילא חוזרים להסבר של הכסף משנה, שבאמת זה שתי מצוות שונות, במה הן שונות? שאחת היא מצומצמת ואחת מורחבת. המצומצמת זה לא ייראה, שזה רק על חמץ גלוי. המורחבת זה לא ימצא, שזה בין גלוי בין תמון. ולא לוקים שתיים, למרות שזה שתי מצוות שונות, מפני שלגבי התמון יש רק מצווה אחת, לא ימצא. לגבי הגלוי, שיש שתי מצוות, זה חזרה על אותו דבר פעמיים. הגלוי נאמר גם בלא ייראה, וגם בתוך לא ימצא. ולא לוקים על דבר כזה פעמיים. כמו שאומר הרמב"ם, על שרץ הארץ, ושרץ כללי, שעל שלוקים עליו אחת, יש שרץ הארץ. נכון, הוא מופיע עוד פעם כאילו בתוך השרץ הכללי, אז בסדר, אז הוא הופיע עוד פעם, אז זה כמו שמצווה מופיע פעמיים. לגבי עצם העניין של האם באמת בעל יראה ובעל ימצא הם שני דברים שונים, אז יש לנו דברים מפורשים בפירוש רבנו דוד. רבנו דוד על פסחים זה אוצר בלום, הוא היה תלמיד הרמב"ן והוא כותב דברים מאוד מאוד מקוריים. אז הוא מתלבט קצת בעניין הזה. ובסופו של דבר הוא אומר, בהתחלה הוא אומר, אפשר לומר שאחר שהוא חיה ומתמין, נמצא שלא אמר הכתוב לא ייראה דווקא לראייה, אלא שלא יהיה נראה, כלומר שלא ייראה יכול להיות גם פירושו, משהו שאפשר לראות אותו אם רוצים. ואף על התמון עובר משום בעל יראה ומשום בעל ימצא, אבל לא נראה כן, שהתמון סמוי הוא מן העין ולא בכלל לא יהיה נראה. ואין לנו לומר על התמון שהוא עובר עליו אלא משום לא ימצא,
בין בבתים, בין בגבולים. אבל הנראה, הוא עובר משום בל יראה, הוא בל ימצא, בין בבתים, בין בגבולים. דברים ברורים ומפורשים, שמה? שזה באמת שני לבים שונים. לא יראה, זה לב שמדבר רק על חמץ גלוי, בין בבתים, בין בגבולים, שזה הגזרה שווה. הגזרה שווה משווה בתים לגבולים, אבל זה שני לבים שונים. לב שלא יראה, חמץ שהוא גלוי, עוברים על לא יראה. חמץ שהוא תמון, עוברים גם על לא יראה. חמץ שהוא תמון, סליחה. חמץ שהוא גלוי, עוברים גם על לא יראה וגם על לא ימצא, שהרי הוא נראה והוא גם נמצא. חמץ שהוא תמון, עוברים רק על לא ימצא, זה שני לבים שונים. הוא לא מדבר על מלכות כמובן, הוא מדבר על הלבים השונים, שהם שונים במה, בתוכן שלהם. אחד מדבר רק על חמץ, אחד מדבר רק על חמץ גלוי, זה לא יראה. אחד מדבר על חמץ בין גלוי, בין תמון, זה לא ימצא. ושניהם בכל אחד המקומות, או זה או זה, אם הוא גלוי אז הוא עובר על שני הלבים, אם הוא תמון הוא עובר רק על הלב שלא ימצא, בין בבתים בין בגבולים. זה בדיוק איך שהכסף משנה הבין את הרמב״ם, וראינו שהשאלה למה לא לוקים שתיים היא פתורה לחלוטין. הרמב״ם סובר שבמצב כזה שבו יש לב אחד שהוא מצומצם ולב שני שהוא כולל אותו ועוד דברים, אז על המצומצם לא לוקים פעמיים, מפני שלגבי המצומצם זה נקרא שנכתבה העזרה פעם שנייה. הדבר הנוסף ברחב כמובן שלוקים גם עליו, אז מי שאכל שרץ הארץ לוקה אחת, מי שאכל שרץ המים לוקה אחת, זה למרות שהוא מופיע גם בארץ וגם בכללי לוקה רק אחת, וזה מפני שהוא מופיע בכללי, כמובן שלא מופיע בארץ. זה בדיוק אותו מצב כמו בלא יראה ולא ימצא.